זה מאוד חשוב. חובה, זה חובה גם במהלך הנישואים. שונא את זה. אם את רוצה להתחתן, אז למה אז את רוצה להתחתן? את לא מבקשת שתעמדי ערומה בתוך מקום ושאישה תסתכל ותבחן אותך. זה אבסורד. כאילו, מה זה קשור לך? זה שאת רוצה להתחתן עם מישהו שאת אוהבת. אני לא חושב שצריך לחייב. זה עניין של רצון. תראי, מצד אחד אין בזה שום דבר רע, כי האישה באה למקווה, מתנקה. ולפני הניסויים היא תאורה. מצד שני, יש פה איזה סוג של כפייה דתית. למרות שאני בן אדם דתי, אי אפשר לדחוף בן אדם להיות דתי ולשמור תורה ומצוות. הרבנות לא מחייבת כי היא רוצה לחייב. ממש לא. זה לא בשביל הרב שחייב אותך או שביקש ממך, ולא בשביל הבלנית, ולא זה בשבילך נטו, בשביל אותו אדם שהולך לטבול, לאותו האישה. אני לא חושבת שהרבנות צריכה לבוא ולחייב את האישה באיזשהו אופן. לא כולם מרגישים נוח עם זה, אני באופן אישי הרגשתי מאוד חדירה לפרט ולא אהבתי את זה. אנחנו יותר ויותר מגלים סימנים של איראן במדינה הזו. זה שהמדינה מחייבת את זה, אני חושב שזה טיפה מטומטם, כי זה כל אחד והדעה האישית שלו, בכל זאת אנחנו כאילו מדינה דמוקרטית. זה נורא ואיום, זה שייך לפעם, זה עתיק, זה דוחה. זה כמו לקחת כל בן אדם ולהחליט לו אם הוא נקי או מלוכלך. או זה חוצפה. אני הפסקתי ללכת למקווה מכיוון שהרגשתי פשוט מובכת. הייתי מגיעה לשם לעמוד ערומה מול אישה שאת לא מכירה, שמתחילה להסתכל עלייך ולבחון אותך ולבקש תסתובבי. לי באופן אישי זה לא מתאים. פעם היה לי כיף, היום אני לא צריכה את זה. כשרציתי ילדים, הלכתי למקווה. גם אם אני לא מאמינה באלוהים, אני צריכה ללכת למישהי ולטבול ערומה באיזשהו מקום ולא להכיר אותה בכלל. זה לא, זה לא הגיוני. האישה של המקווה היא נכנסת לפרטים, לפרטיות של הטובלת, בואי נגיד ככה. אחד מהשלושה כללים הראשונים שאני רק רוצה שיהיה לי בבית. שזה כאילו שבת, מקווה ונרות. זה ממש לא חשוב לי, זה שטויות במיץ. אני הייתי עומד על זה בכל תוקף. אני באופן עקרוני זה לא חשוב לי, אבל יש צד באוכלוסייה שהגבר חשוב לו שהאישה תחיה לפי האמונה שלו ותטבול במקווה. אז אם זה מתאים לאישה ויש הסכמה בין שני הצדדים, בכיף, למה לא? אני אישית מאמין זה טוב בשביל משפחה, זה טוב לגבר ולאישה להיות נפרד זמן מסוים בגלל שזה מכניס חשק ביניהם. לי זה חשוב, אבל העיקר שהיא תעשה מה שטוב לה, מה שנוח לה. לא, ממש לא. באמבטיה כן. מה פתאום? מה פתאום מצידי שהיא תתקלח, תלך לים, תטבול את עצמה, תסחב ותהנה? מה היא צריכה ללכת למקווה? תצפה.